נוקאוט בהפרש של 11 שערים, סידר ניצחון חוץ נהדר לצהובים בפתיחת הסדרה, אבל למרות זאת בהיסטוריה לא רחוקה האדומים הספיקו לחטוף תבוסות באזור הדו ספרתי בסדרת הגמר עם היריבה הגדולה, ועדיין חגגו אליפות בתום 5 משחקים. הערב הסדרה עוברת מערב על הבית של הצהובים, מכבי ראשון והפועל ראשון, המשחק השני בסדרת הגמר 2021. ערב טוב, ערב של כדוריד בערוץ הספורט, ברוכים הבאים לבית מכבי, מכבי ראשון לציון, הפועל ראשון לציון, 33-22, חגיגה מכבי ראשון ביום שישי האחרון בערב, הן שוב מתייצבות ראש בראש, בדרך להכרעה, אמיתי אלופת המדינה 2021. שלום חברות וחברים, אהלן אודי. אהלן מלובני. אתה מחוייך, אבל הפועל ראשון בהלם מהמשחק הראשון. לחלוטין, בצדק, לא באו מוכנים, עם אחרי סדרה קשה יותר. נחכה ונראה מה יהיה היום. והשאלה, איך מתרוממים מכזו זבתא, בומבה, מה שתרצה? כן, אז דבר ראשון צריך לזכור, זה רק משחק אחד, זה הדרך הראשונה להתרומם, והדבר השני הוא לעשות את ההתאמות, כי הפועל ראשון טעו בכמה וכמה דברים, אז אם יעשו את ההתאמות, יש סיכוי לא רע שנראה משחק יותר תחרותי היום. מכבי ראשון לציון עברה את SGS רמת השרון בסדרת חצי הגמר, הרשימה היה נדמה שבגמר הגביע הפסד הפועל אשדוד יעשה משהו, הסתבר שהוא לא זיעזע יותר מדי, ומכבי ראשון שלטו והפועל ראשון כל הבית העליון, כולל גביע, כולל הכל, זאת אומרת זה לא מפתיע, ועם זאת אנחנו מצפים ממכבי ראשון אולי מעט ירידת מתח אחרי המשחק הקודם, נראה אם זה באמת מה שיהיה. כן, הפועל ראשון לציון הרשימו בחצי הגמר מול הפועל אשדוד, חשבנו שהם בתקופה לא טובה, והם פותחים את סדרת הגמר בצורה מאוד מאוד חלשה. כן, אני לא יודע מאיפה זה הגיע הרמה החלשה הזאת, בכל הרמות, אפשר רק לקוות שעידן יעשה את ההתאמות, השחקנים יעשו את ההתאמות, ההתרגשות תרד, אבל לך תדע. אז בואו נקשיב למאמן מכבי ראשון לציון, ג'ו מטטיה. היום הכלים מחדש. מה זה אומר? 0-0. בואו נראה מי יותר טוב. במשחק הקודם לא היה סימן שלה מי יותר טוב. כן, אבל זאת היסטוריה רחוקה, ואנחנו צריכים להתמקד במה שקורה עכשיו ולא מה שהיה פעם. מתרגשים מטקס הפרידה ליאוב נאמן? מאוד מתרגשים, זה גם חלק מהעניין המנטלי להתמודד עם הטקס הזה ולהיות מוכנים, זה לא משהו רגיל. שחקנים יעמדו איזה 12-13 דקות אחרי החימום, גם איזשהו משהו שצריך לראות איך אנחנו יוצאים מזה. אתה כבר מתחיל לחשוב, לחלום על האליפות ההיסטורית כמאמן? עוד לא, עוד לא. כן, עוד לא אומר ג'ו מטטיה, כנראה שזה קם בפנים בצורה מסוימת. בואו נתחיל לדבר על המשחק הזה ונתמקד בשוערים. ניב פישלוביץ' מצד אחד במכבי ראשון לציון כרגיל, יציב מאוד בשער. תום שם טוב מהפועל היה לא רע, אבל זה לא הספיק. כן, ראינו בחצי גמר תום אחרת. ניב, ראינו את אותו ניב שאנחנו רואים כל השנה, פשוט פנטסטי. ובאמת הרווחנו את הזכות לראות את ניב פישלוביץ' בעונה הזאת. עצר את הפועל ראשון ב-7-4 להפועל ראשון, בכוחות עצמו, הטעה את כל המשחק. וזה מה שאתה מצפה משוער, ותום שם טוב, לפני היציאה לשוודיה, עשה את העבודה בסך הכל, אבל גם כשהוא סיפק שערי עצירות מומנטום, הקבוצה לא ידעה לעשות עם זה שום דבר. אין שום דבר רע בלהיות השוער השני או השלישי הכי טוב בליגה. הבעיה היא שאתה משחק מול השוער הכי טוב בליגה. תום שם טוב חייב להוציא מעצמו את כל מה שעוד נשאר לו, כי אם הוא לא יותר טוב מניב בסדרה הזאת, אין למכבי ראשון סיכוי, יש לו את היכולת לזאת, פשוט פחות את העקביות. טוב, איוון קראצ'יץ' מצד אחד, וסטפן איליץ' מלך שערי הליגה מהצד השני, איוון קראצ'יץ' אולי לא סקורר גדול, אבל הוא פקטור בהגנה. איוון קראצ'יץ' בעיניי הזר הכי טוב בארץ, העונה, בגלל ההגנה, בגלל ההתקפה ובגלל שהוא בריא. אל תשכח שאיוון כל עונה כמעט נפצע, מפספס המון דקות, מאוד בריא כל הבית העליון, ברומטר מספר אחד בהגנה ובהתקפה 2-3 אולי עם ירמי, לכן איוון כרגע, אם הוא משחק טוב, קשה לראות איך מכבי ראשון לא מובילים. הפועל עברה את הפועל אשדוד, הפועל ראשון עברה את הפועל אשדוד, הרבה בזכות 18 שערים של סטפן איליץ' ב-65%, שער אחד במשחק הראשון וזהו. איליץ' מאוד חלש נגד מכבי ראשון, פרט, אם אתה זוכר את הדרבי הראשון שהראינו בתחילת שנה שהוא תפר אותם. מכבי הייתה ללא זרים. מאז מכבי ראשון יש להם את המספר שלו, והוא חייב לעשות את ההתאמות, והוא לא מצליח, יש לו את היכולת, אבל הוא לא מצליח לעשות את ההתאמות למכבי ראשון בינתיים. כן, סובר נמצא הקלה בכתף, שחקני הפיבוט, גם ברנקו כאן קרש מצד אחד,
ודליבור סוקיץ' מהצד השני. קנקרש הוא סקורר נהדר, הוא שחקן ששם גוף בשני צידי המגרש, הוא גורם להגנה לעבוד. לא סתם דיברנו לפני זה על החולצות שנקראות לו, הגנה עובדת עליו קשה ומתעייפת ממנו. דווקא הוא לעומת קרצ'יץ' לא עושה הגנה, יש לו הרבה כוח לשחק בהתקפה. כן, ודליבור סוקיץ' מהצד השני פחות דומיננטי. כן, ראינו את סוקיץ' מאוד חזק בתחילת העונה, עבר פציעה, לא חזר לעצמו בבית העליון. ראינו משחק אחד טוב שלו בחצי גמר נגד אשדוד, חוץ מזה לא ראינו ממנו מספיק, הרבה הרחקות, לא לעניין. כן, ומה שבטוח, בגלל שהפועל ראשון תנצח היום, היא חייבת את כל השחקנים ללא יוצא מן הכלל ביכולת C. הנה המאמן, עידן מימון. אחרי שפישלנו במשחק הראשון ונראינו לא טוב, המטרה היא כמובן לנצח את המשחק הזה בכל מחיר ולעשות העבודה. הוכחנו השנה שיש לנו אופי, גם סדרה מול אשדוד שפתחנו עם הפסד בית, ואז באנו למשחק חוץ עם הגב להכיר וניצחנו. אני מאוד מקווה שהשחקנים יעשו את העבודה, הם מבינים את המשמעות של המשחק, ראיתי על הפרצופים שלהם שהם מאוד מחושים, אני מאוד מקווה שזה יספיק. מה צריך לעשות היום בכדי לנצח? קודם כל להאמין שאנחנו מסוגלים לנצח ולעשות את הדברים הטקטיים שדיברנו עליהם, וזה כולל קודם כל ירידה להגנה, לא לתת למכבי ראשות הגולים במעברים ומתפרצות, להיות מאוד מאוד טקטיים בהתקפה, לעשות את הדברים שדיברנו, להניע את הכדור, להיות סבלניים ולהיות אגרסיביים בהגנה. ואם נעשה את זה, אז אין שום סיבה שלא לנצח. אני זוכר את היום שאתה פרשת, היום יואב נאמן פורש באופן רשמי. כן, מגיע לו, אני חושב שהוא סמל גדול במועדון הזה, תרם הרבה לכדוריד, אישיות מקסימה, חבר, אני מאוד שמח בשבילו שמכבדים אותו ככה, ככה צריך לחבד סמלים, ואני מאחל לו את כל הטוב שבעולם. דן מימון בכל הקהל, כאן בבית מכבי, קם לכבודו של האיש הזה, יואב נאמן, מספר 3, בצהוב, הקפטן, שזכה ב9 אליפויות, 8 גביעי מדינה, ביחד זה גם התחבר ל3 דאבלים, ובתום העונה שעברה הוא פרש, ותראה כמה שמות גדולים מהעבר באו היום לעשות כבוד ליואב נאמן, אפילו דוקטור לאבר שם מאחורי הבלונים. מרגש כל כך לראות את השחקנים האלו, את האנשים האלו, יש פה דמויות נפלאות מהכדוריד הישראלי לאורך כל השנים. כיף ענק שהם כולם כאן, מגיע ליואב את הטקס הזה ואת תשומת לב הזאת שכל כך מגיעה לו, שהוא אף פעם לא דרש אותה לאורך השנים שלו. הנה דובי שואה פה. דובי, וראינו את מודי קודם, ופשוט חבר'ה שכיף לראות אותם, שהם מרגשים מעצם זה שהם הגיעו, ויואב נראה לי מתרגש לאללה. איזה רגע נהדר, יודעים לעשות כבוד למכבי ראשון לציון, וכל הקהל כאן באמת עומד על הרגליים. אני חושב שגם הקהל של הפועל ראשון מאחורינו עומד ומוחא כפיים ליואב נאמן, למרות היריבות. יש הרבה כבוד בעיר הזו ליריבים. בסוף הדבר הכי טוב שאני יכול להגיד על יואב זה ששנאתי לשחק נגדו, הוא פשוט היה שחקן עניין של העניין הפיזי, כי ברמה המנטלית יש לי עוד המון עם כל, אתה יודע, עם שערות הלבנות שמתווספות מכל המשחקים הקשים האלה. אני הורדתי אותם אתמול. אני, לא, תמיד, אני, יש לי קצת בעיה להוריד אותם. נאמן, טס קדימה, איזה זריקה של יואב נאמן. שניים ושניים, נאמן, דחל חוזר, מנסה לעצור את נאמן, אבל נאמן עוצר את היום, רק הרשת. לירון פיירמן, כל העונה על הידיים שלו, פיירמן זורק, סטאט עוצר, בקדי, ראשון, אלופת המדינה, בשנת 2005-2006, בשנייה האחרונה של העונה, הדאבל צהוב. לקחת אליפות זה מדהים, זה הדבר הכי כיף שיכול להיות. לקחת אליפות כזאת, זה סיפור אגדות. יואב נאמן, יחד עם ג'ון מטאטי, שני המנהיגים, שחקני הבית של מכבי ראשון, מניפים עכשיו את צלחת האליפות. יואב נאמן, איזה שער, כמעט נכנסתי בכדור לשער. מימון לנאמן, אז נאמן מקבל את השער, ועד עכשיו שתי פעולות נהדרות שלו. נאמן, קדימה, כדורים, חברים. והנה זה בא, מכבי ראשון לציון. זה מתחמם. זה משהו טוב, רגע. ואני לא מאמין. הפועל ראשון לציון. יש לנו דרבי ברבע גמר גביע המדינה.
קרל הדגל, אני אהיה שם. המועדון הזה הוא גדול יותר מכל האהבות שלי, כמעט. זהו סוף ההצגה. רב נאמן, לוקח סיכה קשה בין הרגליים של ראשי מושב חשוב של נאמן. נאמן, אף אחד לא יכול להבטיח לך ששנה הבאה אתה תהיה במעמד הזה. וצריך לנצל, לחיות את הרגע ולחיות אותו עד הסוף. מכבי סלון הראשון לציון, היא אלופת המדינה בחתוביה עד שנת 2017. זו מספר 8, אבל זאת הראשונה. למה? זאת הראשונה, אני מרגיש שהייתי בצום. אני מרגיש שהלכתי במדבר, אני, אנחנו. ולנו לא נותר אלא להוסיף ש... ברור שהשאיפה שלי זה לשחק תמיד הרבה, ואני תמיד בטוח שאני מספיק טוב. אבל הדברים האלה מתגמדים בשביל זה. כמה מהרגעים הבלתי נשכחים של האיש הזה, יואב נאמן. שכבר תלה את הנעליים, קיצץ את הטלטלים, פרש מהכדוריד. אבל בערב הזה, רגע אחד, לפני שהמשחק השני בסדרת הגמר יצא לדרך, יקבל את הכבוד הגדול שהוא כל כך זכאי וראוי לו. לתקרת ההיכל, רגע מרגש, בבקשה. ערב טוב לכולם. משפחת נאמן? הלוואי ויכולתי לשחק כדוריד לנצח. פשוט, כן. או לפחות עד הקבר. אבל מישהו לחש לי שזה בלתי אפשרי. אז נשאר לי במיוחד לומר תודה. תודה לכל כך הרבה אנשים טובים שזכיתי לפגוש בדרך. מאמנים, מנהלים, מאמני כושר וכוח, פסיכולוגים ואנשי רפואה ומטפלים, ואלה שאוחזים במשרוקית, וקולגות, ויריבים, ומתנדבים, ובמיוחד אתם אוהדים. תודה לכולכם שהייתם חלק מהמסע הארוך והמרתק הזה. התודה הכי גדולה שלי היא על כך שעשיתי את המסע המופלא הזה בלוויית החברים הכי טובים שלי. איתכם חלקתי את החוויות וההרפתקאות האלה ואת הרגעים. איתכם אני אנצור לעולם. מהרגע הראשון שהחזקתי את הכדור, זאת הייתה אהבה ללא גבולות. תאורה, גדולה, ממכרת. כזו שלא תלויה בדבר. אותה תחושה בדיוק הייתה לי במשך 25 שנים, בכל בוקר מחדש, בכל אימון ואימון ובכל משחק. כל רגע שלבשתי את החולצה הצהובה הייתה זכות וגאווה מושלמים בשבילי. מעולם לא רציתי ללבוש חולצה אחרת. ואני עומד פה היום מולכם ומול אותה חולצה שהגרתי בה טונות של זיעה, של דמעות מכל הסוגים ושל דם. ואומר לכם בפעם האחרונה, תנו לי את הכדור, אני רק רוצה לנצח עוד פעם אחת. תודה. שליוו את יואב בדרך המופלאה להענקת שורה מטעם מועדון הכדוריד של מכבי ראשון לציון. קבלו את היושב ראש המיתולוגי יוסי גבע, את ראול סרוגו שהיה נשיא המועדון במשך שנים, יושב ראש המועדון ארי כלכלאי, ואת גלעד מאור המאמן שעשה לצד יואב שנים מופלאות. בבקשה. רגע לפני ששתי הקבוצות יערכו חימום אחרון לקראת המשחק, ממש בעוד כמה דקות, בדקה השלישית, אנחנו נעצור את המשחק.
דקה של מחיאות כפיים במהלכן נאמן נזכה לתשורה מיוחדת מהעיר ראשון לציון והעומד בראשה ראש העיר רז קינסליך ותשורה נוספת ממכה בישראל שיניק לו יושב ראש אגף הספורט נאור ברקל בבקשה מרגשת. שתי הקבוצות עידן מימון העובדה שביריבות העירונית הזאת אפשר למצוא כזה כבוד והערכה זה לא מובן מאליו וזה מדבר על שני האנשים המעורבים הנה יואב כמובן הולך לקבוצה שלו נותן את הכבוד יואב נאמן, מכבי ראשון לציון בפעם הראשונה כאן על הפרקט והוא יהיה איתנו במחצית המשחק נערך אותו כאן אצלנו ונדבר על החיים שאחרי הכדוריד וגם גם קצת על כדוריד יואב גם איש חינוך, עוסק בחינוך ביום יום שלו כשהוא לא עוסק בכדוריד אז בכלל מעבר לכל זה ערכים ומשפחה יואב ג'וניור שם, מה התגעגע לאבא? הוא מאוד התרגש, ראה את אבא שלו ככה על המסך ולא יכולה להיות איתו פאול שם גם מוסיף את החיבוק שלו כן, ואימא של יואב נאמן שנמצאת שם זהו, זה הטקס הכל כך מרגש הערב כאן בבית מכבי, הודעה קצרה ומיד יוצאים לדרך משחק מספר 2 סדרת הגמר מכבי ראשון, הפועל ראשון הצהובים, ביתרון 1-0 חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת? מגדל פיקס, גם בנזקים קטנים, בלי השתתפות עצמית ובלי שהפרמיה תתייקר. שימו לב לטכניקה, שימו לב לביצועים. רואים שזה 4x4, רואים שזה SUV אמיתי. סוברו. תעשו לי פיצה? עכשיו בפיצה, את משפחתית ב-59 שקלים בקניית שני המגשים. מקרן קול ב-99 שקלים בלבד. בקניית טלוויזיה 55 אינץ' ומעלה. רק ב... ליסינג פרטי באלדן. רכב חדש בכל 3 שנים. אלדן. זהו, הכל מוכן כאן בבית מכבי בראשון לציון 33-22 ניצחה מכבי ראשון לציון את הפועל ראשון לציון במשחק הראשון בסדרה והיא תוכל אם תשמור על הביתיות כאן הערב לעלות ליתרון 2-0 אולי גם יהיה כאן טקו, מי יודע בואו נהיה עם השביעיות לקראת פתיחת המשחק הזה ניפישלוביץ' בשער של מכבי ראשון עם שרון שלם עיר מסידי, דניאל פרידמן, איבן קראצ'יץ', דור קלדרון וגפר הדזיו מרוביץ' זה עוקב ההגנתי שאיתם יפתחו צד השני בשער תום שם טוב עם מילוש בויאשיץ', סטלי אושקוביץ', יובל גררו וסטפן איליץ' שי נתן ועוז חממי גם הרכב ההגנתי, שי ישחק בעיקר בהגנה דור לרון ומתן לינדנבאום שני הבינלאומיים ינהלו כאן הערב את המשחק הזה ואודי זה משחק דרמטי להפועל ראשון לציון קריטי והאמת היא שלא מספיק הפתיחה החזקה כי ראינו כבר פתיחה חזקה שלא מובילה הם צריכים להיות 60 הם צריכים להיות 60 דקות במשחק הזה כי הפסד, אפילו לא בפער גדול הפסד של הפועל ראשון היום קשה לי לראות איך הם חוזרים לסדרה הזאת. ועידן מימון יודע את זה, החושים שלו, מעבר להבנת הכדוריד, חושי הכדוריד שלו, הוא מבין שהקבוצה שלו במשחק האחרון פשוט התפרקה לרסיסים. ואני מזכיר לך, נגד אשדוד, הם קיבלו בראש משחק ראשון וחזרו מאוד חזקים משחק שני ושלישי, וזה מה שנקווה בשביל הסדרה, שנראה גם היום. מה שצריך להטריד אותו, העובדה המאוד ברורה, הפועל ראשון בשלושת המפגשים האחרונים עם מכבי ראשון לא כובשת יותר מ-20.7 שערים למשחק וזה היום ונורא יוצאים לדרך, הפועל ראשון האורחת בלבן אדום פותחת את משחק מספר 2 סדרה של הטוב מ-5 משחקים כאן מול מכבי ראשון לציון אנחנו צריך לראות את התקפה טובה יותר וזה אומר קודם כל איליץ' חייבים אותו בעניינים גבל גררה עם סטפן איליץ' שסובל מפציעה מילוש בויאשיץ' היה מצוין מול אשדוד לא בא לידי ביטוי במשחק הראשון בסדרה הזו הבקיע רק 5 שערים איליץ' בויאשיץ' מטעה נותן אחורה לגררה הם חייבים להיזהר מאיבודי כדור ובויאשיץ' מאבד כדורים כמו שאתה מחליף נעליים אודי
מאבד אפילו יותר. הנה, התקפה של התקפה של הפועל ראשון לציון ואין כלום. איבוד כדור על כלום, צעדים, הופעה ונגד, בכל מקרה, הגנה של מכבי ראשון ממשיכה בדיוק מאיפה שהיא סיימה משחק קודם. קראצ'יץ' יוצא גבוה למרכז, אין נתקעים, אין קו מסירה לאיליץ' ויאללה, נגמרה התקפה ראשונה בלא כלום. מכבי ראשון לציון תפעיל את התותחים הכבדים שלה, דור קלדרון שמושך פציעה בכתף, משחק עם חבישה במרכז ההתקפה הזו, פרידמן מצטרף כפיבוט נוסף, קלדרון מעלה את קראצ'יץ', לא ממהר לזרוק, סידי יורה את זה, 1-0. זרקה מצוינת של ירמי, ברומטר התקפי נוסף למכבי ראשון, חייב לקחת על עצמו הרבה, עשה את זה טוב כאן, צריך לזכור ההגנה של הפועל ראשון צריכה להיות מוכנה לירמי בכל שלב, הוא זורק גם בלי הכנה, תראו כמה מהר הוא משחרר את הכדור הזה. ואירמי סידי מעלה את המאזן העונתי שלו ל-145 שערים, רק סטפן איביץ' עם 162 מבקיע יותר ממנו העונה בליגת ווינר. סוקיץ', איליץ', שוב בוישיץ, חממי, מבין שהוא חייב להיות דומיננטי יותר במשחק הזה, אבל ההגנה של מכבי ראשון זו חומה. והנה איבוד הכדור נוסף של הפועל ראשון לציון. בוישיץ' מאבד. ירידה טובה להגנה של הפועל, סידי, בוישיץ' תוקף אותו, זה כדור מ-9 מטרים. ירידה טובה של הפועל ראשון להגנה, אבל אמרנו כבר, המשחק הזה יוכרע בהתקפה, והפועל ראשון כרגע לא קיימת בהתקפה. נראה לי שעידן יעבור לשבע על שש הרבה יותר מהר ממה שאנחנו בדרך כלל רואים, כי בשישה נגד שישה הוא פשוט לא מצליח לייצר יתרון בשום תרגיל כרגע. כן, בעניין הזה של סיכון על סיכוי, הוא ספג שער אחד מאלדר שקלושי במשחק הקודם, משער אל שער. וגם זה היה כשהמשחק היה יותר גמור. כן, יש דקה שלישית, עוצרים את השעון, 3 דקות, 3 על הלוח הגדול לכבודו של יואב נאמן שיקבל עכשיו את התשורה מראש עיריית ראשון לציון רז קיצליך, מחווה יפה למספר 3 בצהרות ושוב וגם מקורית ברכות לאיגוד הכדוריד ולאלון סגל הנובר על ההפקה והאיגוד של הטקס המאוד מאוד מיוחד. מיוחד ומאוד ראוי ומכבד את הענף שאנחנו כל כך אוהבים. הכדוריד בראשון לציון ובישראל. גאה בך, מוכירים על תרומתך האדירה בספורט הישראלי וזה מי שאתה. אתה בן אדם מדהים, אתה חבר מדהים. בודדים הספורטאים שם כמוך. אני אוהב אותך ואני גאה בך. מגיע לו. לחלוטין, מגיע לו, והרבה פעמים זה מס שפתיים, אבל במקרה הזה לא, זה פשוט נכון. זה היה הבן אדם על המגרש, וזה הבן אדם מחוץ, ולא סתם קשה למצוא אנשים שלא אוהבים את יואב. ראש עיריית ראשון לציון, רז קיצליך, הגיע מהספורט, מכיר, יודע, בקיא, וגם יודע לכבד כשצריך, ולהעניק את השי הצנוע הזה ליואב נאמן. יש הרבה ספורטאים פורשים, לא כולם זוכרים לרגע המיוחד הזה. לא, מכבי ראשון מועדון שכבר, אני חושב, 4 או 5 שנים התחיל את המסורת הזאת של קליעת החולצות. כן, יש את החולצות של בלדיה, של רוב, של גל אברהם, של רושקה ושל דוד אמר כאן במרומי העולם. וגם יואב נאמן, החולצה שלו, מספר 3 בצהוב, מתנוססת מהערב על תקרת האולם, וכדור שנעצר. אצל טוב שם טוב, קראצ'יץ' שלח את שלב קדימה. אם אפשר למצוא נקודה אחת שמכבי ראשון קצת נפלשה במשחקים האחרונים, זה אחוזים מהפינות, וזאת ההזדמנות שלהם להחזיר. והנה שלם רץ, משאיר לבד את... אציו מירוביץ' הוא לא סקור. אני מזכיר לך אבל שג'ו התייחס לזה בהתחלה, ההשפעה של הטקס וכמה השחקנים קצת אולי היו יותר מדי, והנה אתה רואה את זה, שתי החטאות, למרות שמצבי זריקה מצוינים, והצד השני הפועל ראשון, עדיין, 4 דקות בלי שער. גם ניב פישלוביץ' עם שער אחד, היו לו 11 עצירות ב-42% במשחק הראשון, תום שם טוב,
סיים עם 10-34, 29%, נכון רובי? כן, אבל זה משחק ששוב היה גמור מאוד מוקדם, אז הרבה גולים של גרבג' טום, ואז גם אורון ברגיל נכנס. קלדרון מחטיא את המסגרת, שם טוב רוצה להוציא התקפה מהירה. בוישיץ לאיליץ', פה ראשון חייבת לזוז. היא חייבת להתנועע. טל הרשקוביץ, עכשיו אנחנו עם מישהו דינמית בהתקפה הזו. איליץ' לגררה, גררה עם ההטייה, הרשקוביץ יכול לעלות, יש עליו עבירה. כן, דינמית זה נכון, אבל היא לא תוקפת את השאר. הם חייבים לנסות למשוך שחקן ולשחרר. כרגע הם אחד על אחד, וברגע שמקבלים עבירה הם משחררים. מכבי ראשון מצליחים לנטרל את השחקנים של הפועל באחד על אחד, וזה אומר שאין יתרון מספרי בשום מצב בהתקפה של הפועל ראשון. תראה כמה גבוה, קראצ'יץ' מקבל את בוישיץ', כלומר אין לו הזדמנות בכלל להגיע למצב זריקה, ובינתיים גם השופטים מאפשרים למשחק לרוץ, לא מוציאים צהובים לשם, סך כל עבודת רגליים טובה של ההגנה של מכבי ראשון. כל ראשון רוצה שוויון, מילוס בוישיץ' משחרר את הכדור הזה לאיליץ', תראה כמה קשה לו לזרוק, גררה לחמאני, הוא מנסה את החדירה, הגנה קלטה של מכבי ראשון. והיד מודפת לפסיבי, וואו, איזה טיל, אולשפיגן. אבל הכתף כואבת לו, המקפק, משהו שם כואב לו, לא נראה שזה יושב טוב. אחת משבע במשחק הראשון, הצירה טובה של תום שם טוב, שנייה שלו הערב. הפועל ראשון תוכל לעלות ליתרון. אנחנו עומדים לנעול 6 דקות, אודי, סקור נמוך טוב להפועל. רק בזכות זה שהם לא, הם לא מצליחים להגיע להתקפה גבוהה, אבל בסוף הם, הם בפער של מינוס 11 מהמשחק הראשון, אז כן, אבל בוא נזכיר. כרגע זה עוד לא שיקור. אם הם מנצחים 3 משחקים בסדרה הזו, אז זה כל מה שצריך. אז הם נותנים אליפות, גם בהפרש של שער אחד. הפרש שערים רלוונטי רק במקרה של 2 ניצחונות לכל קבוצה וטייקו אחד. הכדור הזה הולך. הנה ראינו את ההבדל, מתמצא בין קנקרש לסוקיץ'. אין מצב שקנקרש לא תופס את הכדור הזה, הוא משאבת כדורים. סוקיץ' חייב לתפוס את הכדור הזה. איליץ' מטה. אבל איליץ' לא מצליח לייצר את הזריקה, עבירה על גררה. הגנה מצוינת שם של דניאל פרידמן שמצליח לעצור גם את גררה וגם את שם את המסירה של איליץ' בזמן, ועוצר זריקה פנייה. איליץ', סוקיץ', עוד עבירה, מכבי ראשון לא מאפשרת חופש תנועה. הסיבה שזה לא צהוב לסוקיץ', זה שחיקה שם, אני רק שאמרתי. קיבל צהוב פרידמן, אבל שוב, יפר חיקה שם, ולכן זה לא פנדל או שום דבר כזה, חיקה שם מאוד מגן של מכבי ראשון. אתה הולך על הגל, קשה לך לומר גפר את יומי רוביץ', אתה הולך על גפר. עוד שנייה אני הולך לגף, תגידי, אני מתקשה גם בגפר. גפר זה לא ההוא מה... לא, זה ג'פה. זה הג'פר? בבוסקוט זה גפר. אתה אומר שלו על הדינה מתקיים בבוסניה, אז גפר היה ישרה, אז בואו נגיד שזה לא קרה שם. איליץ', עם הגול הזה, 2-1 הפועל, ראשון לציון, סטפן איליץ', 164 של הרימה אומר. בואו קלדרון, קראצ'יץ', ואיזה סבית הוא כובש. הקלות שמכבי ראשון מגיעה לעומת הקושי של הפועל ראשון. ושוב, נפש לוביץ', נפתח כמו מריונטה. זה ממש לא מקרי שאיליץ', כשהוא זורק מ-9 ו-10 מטרים, הוא יותר מדויק וטוב מאשר בזריקות האלה שהוא לבד, כי בזריקות האלה הוא מוריד בעוצמה. הוא כאילו חושב, אני קרוב יותר, אני צריך להיות יותר מדויק. מרחוק הוא עולה ופשוט מפגיז, ולאיליץ' ספציפי עובד יותר טוב מהמרחוק, משום מה. אלמי סידי לא ממהר לזרוק, שקל עבירה של בוישיץ על איוון קראצ'יץ'. מכבי ראשון מאוד שקולה במשחק שלה, תום שם טוב עוצר בפעם השלישית הערב. חבל, תום עשה בדיוק מה שהיה צריך לעשות, לנסות לדחוף את הכדור קדימה, אבל הכדור בורח לטעמי. אז תחילת המליאה עם שתי הקבוצות הללו חולקות 17 אליפויות, 9 אליפויות למכבי ראשון,
רק שתיים בשמונה העונות האחרונות. מצוין, דרנקו קנקרש, גם העבודה, גם השערים, גם התנועה שבה הוא מפנה לשחקנים אחרים. הוא כובש את שערו 55 העונה, ושי נתן מצליף את הגול הזה של הפועל. הצעת הפועל ראשון נכנסת לקצב של המשחק המהיר, אבל לא יורדת להגנה. פטיס צהוב להגנה של תום שם טוב. בקלות היה יכול להיות פנדל. נגמר 2008, מכבי ראשון ניצחה כאן בבית את המשחק הראשון 33-22. המשחק השני הסתיים בשוויון, הפועל ניצחה בשלישי וברביעי בהפרש שער בודד, והחמישי הסתיים ב-25-25. הפועל לקחה אליפות אז, למרות שחטפה כמו שהיא חטפה בדיוק במשחק הראשון. זה הכל עוד יכול להשתנות. כאן קרש במצב רוח טוב, שכן להפועל ראשון היה זה, או יותר נכון באליפות האחרונה שלהם, מעל עם נשק סודי, נתיר מסידי, עכשיו הוא בצד השני של המתרס, אז זה גם אלמנט. הנה ירמיהו, קראצ'יץ', והפועל בוערת, איתן הרשקוביץ, שיכול להחזיר לה את היתרון, ושוב, יש שוער בשער, זהו מפישלוביץ'. שוער נפלא ניב. וטלקו חשב קצת יותר מדי, הוא אוהב את הזריקה שלה בין הרגליים, בדרך כלל זה עובד לו טוב, אבל הוא ידע גם שליב מכיר את זה, בוא נראה אם הוא יתכוון. מקבל, מקבל! 4-3 הפועל ראשון! אני מאוד מאוד אוהב את השיפוט בינתיים, הם נותנים למשחק לרוץ. אין פה צ'ופרים לשחקנים שנופלים ומקווים לקבל שריקה. אם זה פאול חזק, שורקים אחרת, נותנים למשחק לרוץ. שמע, יש פה סיבה, שני השופטים האלה, לינדנבאום ולהון, התחילו לשפוט בגיל צעיר בליגה. והיו בהתחלה בעיות, והיו עניינים, אבל הם צברו את הניסיון. זה הכי חשוב, והאיגוד גם השקיע בהם, נתן להם ללמוד מהטעויות. עיר מסידי מוריד כדור. תום ענק. וואו, מחכה ופשוט מצליח לעצור את דניאל פרידמן. ארבע עצירות לתום שם טוב. וושיץ הולך לתוך החומה. סגירה מצוינת של גפר וקראצ'יץ', שניהם לקחו ארוך, פיש לקח קצר. כן, ליאונר דיאנקו, המשקיף היום במשחק הזה, בא בטענות שדיאנקו קנקרש מקלח, כן. והוא צודק, הוא היה לידינו, ואני מכיר, המזל הוא שאת כל שפות, בין אם זה סרבית, קרואטית, כל הדברים האלו למדתי מהזרים, והוא חד משמעית לא אמר דבר יפה. בעידן היוגוסלבי קראו לזה סרבו-קרואטית. לך תיסע היום בסרבו-קרואטית. לא, גם מונטנגרו, כל הדברים. סע לשם היום ותאמר סרבו-קרואטית, בוא נראה איך זה. לא ילך כל כך טוב. סוקיץ' בין הרגליים של ניב פישלוביץ', והפועל ראשון לציון מתייצבת כאן ביתרון. ירמי סידי. ברור שירמי ייקח על עצמו, ברור שירמי ייקח על עצמו, וזה שתי דקות לבואל, כי הוא פספס ופגע לו בראש. חייב לקחת על עצמו ירמי ברגע שהקבוצה לא מבקיעה שתי התקפות, ועושה את זה מצוין. עוד סיבה שהוא כזה כוכב השם. מילוש בוישיץ מורחק לשתי דקות. אנחנו רואים פה את גפר ביחד עם קנקרה, שהם שחקו עם שני פיבוטים, ויתנו לירמי לקבל את ההחלטה. אז זה אומרוביץ' מסתדר שם, קראצ'יץ'. החלטה מצוינת. תום שם טוב מצוין. חמש עצירות לתום שם טוב. אבל מצב זריקה טוב. אנחנו בדקה 13, הפועל בחיסרון מספרי, ותום שם טוב מעניק לה פה הזדמנות לעלות ליתרון שלושה שערים. עם 5-8. זה האחוזים שלו כרגע, הוא נפלא. מכבי ראשון לציון ביתרון מספרי לעוד 70 שניות. שון סלס לא יכול לזרוק משם, איליץ', גררה, חוצה את זה מהר. גררה, צריך לשחרר את הכדור מהר יותר ותקע את הקבוצה שלו. ואין שוער בשער, שם טוב חוזר ולוקח, וזה כדור
לא, צריך להיות פה החלטה, כי נראה שהוא היה מחוץ להרחבה, תפס את הכדור ונכנס פנימה, זה מה שהשופט סימן. שתי דקות. בוא נראה. בוא נפתח עיניים שמאלה, לראות האם שם טוב מחוץ. לא, שם טוב בפנים, זה חוקי. אבל העבירה היא כנראה על ירמי וכשיש שער ריק, וזה מה שהם החליטו, לכן זה פנדל. אבל לא יודע שהיה פה שתי דקות על... לא מרפה להחתיע, השאלה מי לקח על עצמו את שתי הדקות. לא, זה עוז. עוז חמה מייצא בגלל העבירה. זה אומר שמכבי ראשון ביתרון מספרי לעוד 55 שניות של שני שחקנים. וירמי סידי. הוא שער שני הערב. אנחנו כבר כל כך רגילים לעובדה ששחקן נכנס בפחות שחקן, אנחנו שוכחים שזה שם הרבה לחץ על ההתקפה, גם להוציא שחקן מחליף בזמן, ומהר לעשות פאול על הזורק, ובמקרה הזה זה פגע בהפועל ראשון, כי הם במומנטום חיובי, 5-3, הם במשחק, תום עוצר, ובבת אחת, 4 שחקני שדה, ועכשיו 5 בלי שוער. כן, עומר אליאס נכנס. יש עוד 20 שניות והפועל תוכל להחזיר שחקן, וסטפן איליץ' מדייק בפעם השלישית הערב. עבודה מצוינת של איליץ', הוא מבין שאם הוא לא לוקח על עצמו לא יהיה אחד אחר. עוד עצירה של שם טוב! איזו מחצית! פשוט דומיננטי כמו שלא ראינו, האמת שכמו שראינו את פיש במשחקים קודמים, אז תום נותן את זה היום. 6-10. 60% בשער של תום שם טוב, היו לו 29 במשחק הראשון, יש לו מאזן עונתי של 32%. ורובם זריקות פנויות לחלוטין, זאת אומרת הוא לוקח כדורים בעצמו, כי ההגנה שלו לא מצליחה לספק לו את העצירות האלה. סוקיץ', רואשיץ', גררה, טנקרה שמיד גבוהה, הקהל של הפועל ראשון לא אוהב את זה. אין פה מה, המהלך כבר היה גמור עוד לפני שקיבל את הפאול. איליץ', הנה גררה, הוא מנסה את החדירה, נעצר אצל פישלוביץ', וטוב שם טוב טס בחזרה לשער. ירידה טובה להגנה של הפועל ראשון. ירמי סידי, טנקרש בפנים. סיומת מצוינת של ברנקו. רגע לפני שהוא משחרר את הכדור בנפילה, הוא משחרר את הכדור ככה בעדינות מעל הראש, והגוף הולך למטה, אז גם תום הולך איתו למטה. סיומת מצוינת. 6-5, הפועל ראשון לציון, אנחנו בדיוק באמצע המחצית הראשונה. המחצית תהיה איתנו יואב נאמן, שזכה הערב כאן לטקס פרידה מהכדוריד הישראלי, ממכבי ראשון, ואפילו זכה לכבוד מעיריית ראשון לציון. ומאיגוד הכדוריד. בוישיץ, איליץ', בום! סטפן איליץ', כל זריקה קורעת אותו מכאבים. וזו היד הזורקת. כן, במצב שמאוד קשה לו להוציא את העוצמות האלו. את העבירה ראינו, תראה מה שרון שלהם תופס, ואחר כך אומר שזה פאול נגד, אבל את התפיסה לחולצה זה קרה לפני. הוא בחוץ לשתי דקות. אז השופטים נתנו לו שתי דקות לשרון שלהם. וראינו את הפועל ראשון כובשת בחיסרון מספרי. מכבי ראשון לציון תהיה בשחקן אחד פחות לעוד דקה 45 בפעם הראשונה במשחק הזה. 7-5 אדומים. הדרך הערב עוד ארוכה. נזכיר, מכבי ראשון מובילה 1-0 בסדרה הזו, סדרה של הטוב, ב5 משחקים. כן, הוא חשב שניסה למסור שם לשלמן לפינה, אבל שלמן כבר יצא לחילוף עם השוער, כי הם בחיסרון מספרי, ובדיוק מה שאמרתי קודם, כשמכניסים שחקן במקום שוער, זה מפעיל לחץ גם על ההתקפה, כי הם יודעים שהם צריכים לצאת לחילוף, וזה בדיוק מה שקרה כאן. היינו כבר פעמיים, את זה פוגע בקבוצה ההתקפית שהיא בחיסרון מספרי. אלמוס נינוס נכנס במקומו של אילי שרק מלוכה, וטל הרשקוביץ מקפיץ את הפועל ראשון לציון ליתרון 3 שערים. אחוזים מהפינה כל כך חשובים להפועל ראשון. עוז לא פגע בכלל במשחק הקודם, גם טל היו לו כמה החטאות, כל כך חשוב שהם ינצלו את ההזדמנויות ושהשוטרים ימשיכו לדחוף להם כדורים.
זה אחת הנקודות היחידות שיש צ'אנס להפועל ראשון ככה לנצל את, את היכולות שלהם, כי באחוריים מאוד קשה להם עם ההגנה של מכבי ראשון. הנה, הפועל ראשון הציון מבקיע כשביתרון מספרי, והיתרון הזה הוא לעוד 20 שניות בדיוק. קראצ'יץ' במרכז ההתקפה של מכבי ראשון. סידי, קלדירון בא לקבל. בואו נראה את התרגיל של מכבי ראשון לציון. היד של השופטים מונפת לפסיבי, שרון שלם יוכל מיד לשוב אל הפרקט. ופעם שלישית שמכבי ראשון זורקת כדור מעל השער של מיסטר תום שמטו. כן, שוב התייחסות למה שג'ו דיבר עליו בהתחלה, גם לזה שזה 0-0, ויכול להיות שהגיוני שנראה משחקים שונים, בעיקר מתום שמטו, אבל גם שהקבוצה שלו גם מתרגשת מהטקס, ויכול להיות שזה משפיע, נראה אם הם יצליחו לצאת מזה או לא, אבל הפועל ראשון דובקת בתוכנית המשחק שלהם בינתיים, והולך להם מצוין, חוץ ממין הסתם הפציעה של איליץ'. בולשיץ מחפש פתרונות לאגף הצהוב הזה. צעדים של בולשיץ. ואתה רואה את זה, הוא מאבד כדורים ברמה סדרתי. ועבירה על ירמי סידי שמוצא את עצמו מרוח על הפרקט. כן, אני חושב שהם יצאו בתוכנית מסודרת הפועל ראשון, שכשירמי עולה למתפרצת, עוז חממי דבוק אליו כמו מסטיק. פעם ראשונה שאתם לוקחים פה פסק זמן. פסק זמן של ג'ו מטטיה ומכבי ראשון לציון. עכשיו צהוב לספסל של הפועל ראשון. זאת אומרת ראשונה לקרוא את המצטיין של חוץ המילה מצטיינת להיותם בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט אולי סקור בשל מעבר. פטישון? לך על הנטר! הנטר, אל תהיה ילד. בירה 86 בקרוב, גם בפקבוק. גנרטור בעברית זה שמרלינג סינכרו. 50 שנות עוצמה בגנרטורים. אל תחכו לדקה ה-90, בואו לענות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. חוזרים מיד מטיימאוט, כשהפועל ראשון לציון מובילה כאן 8-5. אחד השערים, או השער היחיד של דניבו סוקיץ', הביבו תאדום במשחק הזה. וטוב שם טוב, הוא הגורם. שש עצירות עד עתה. הוא הגורם המשמעותי לתוצאה כפי שהיא. פשוט מאוד עקבי, ואל תשכח שמכבי ראשון פתחו חזק את המשחק, והיו יכולים להיות גם ב-3-4-0. כל ראשון לא הגיעו בחמש דקות הראשונות להתקפה, הכל בזכותו, אז הוא כנראה לא נתן לטקס להוציא אותו מאיזון. זה משחק כדוריה, בואו נראה איך יישמו שחקנים הצהוב את ההוראות של ג'ו מטטיה. ג'ו הלך פה על טקטיקה מעניינת, מכניס את רותם סגל. מכניס את רותם סגל לעמדת השוטר, כדי שאוכל להיות גם שומר פינה מעט יותר נושך ממה שירמי נותן לו, והוא נותן לעיר מכמה דקות להסתכל על המשחק מבחוץ. הייתי בטוח שאתה אומר שרותם סגל נכנסה כאן לשחק. רותם סגל, צעיר, מוכשר, שמאלי ביד, שקיבל הרבה דקות גם במשחק הקודם. איפה צהוב להגנה של מכבי ראשון לציון. הנה רותם רק נכנס, נותן שהנוכחות שלו תורגש. אגב, זה מה שקורה הרבה פעמים, שחממי עושה את החיתוך מאחורי הגב של פרידמן, רותם חייב לעזור לו שם. תגיד, זה שיש לו לוק של נדב רובין, זה גם אומר שיש לו את הקשיחות של נדב רובין? יש הבדל בין קשיחות לאלימות, נלך על קשיחות אם אתה רוצה. מה, רובין היה אלים? רובין היה קשור? לא, רובין היה אלים. כן? אין לי שום בעיה להגיד את זה. רובין ועוד שחקנים אחרים. הוא יסיים את לימודי הרפואה באורתופדיה. הוא גם היה, הוא אחלה של בן אדם, בוא נתחיל מזה, הוא מת על נדב. אני לא שאלתי אם הוא אחלה של בן אדם. ואני אומר, על המגרש, רובין היה אלים, הוא פצע שחקנים. אין מה להגיד. לא, בסך הכל בדק לו.
מסרב, אתה הולך איתי לדברים שקופמן אומר ככה שהוא קשוח, הוא זה, אבל יש קשוח ויש אלים. קופמן אחד שהוא למד קצבות, בתחום הבשר, פחות רפואה. נכון, אבל הוא אורתופד, הבחור. אני יודע שאלה עבר אורתופד, אני יודע ש... אני חושב שגם נדב, כן, אני חושב שגם דוקטור נדב ריבר. דר נדב, תשוב, ששחק שם עוד שנים גם במוצקי. שנה שעברה היינו טופו חזרה נראה לי במכבי לאיזה ככה, קצת בקורונה. קראצ'יץ', נותן כדור טוב בשלב הפינה, 9-7. מאוד חשוב, מאוד חשוב למכבי ראשון. השימור הזה, כי הם כרגע לא בסיס שלהם, צריכים בדקות האלו לא לפתוח פער גדול מדי. יובל גרר מקבל את שי נתן לפנים, לא נעים בכלל. כן, זה טעות דיפלומטית, לא יותר מזה. מכבי ראשון נזכיר, היא אלופה המכהנת, כי היא זכתה באליפות בעונה שעברה שהליגה נעצרה בגלל הקורונה. איליץ' חזר. טל הרשקוביץ. שי נתן מאותת לו, הנה נתן. שנעצר, יש עבירה חוקית. פאול נגד. הגנה טובה מאוד של מכבי ראשון. הם צריכים לעמוד כל הזמן בין השחקן לשער. מהצד השני, סוקיץ' ובוישיץ' ביחד עושים הגנה טובה על קראצ'יץ'. אנחנו לא רואים את קראצ'יץ' משתלט על המשחק כמו שראינו בעבר, וזה הרבה בזכות הצמד הזה. שימו לב לשעון, פחות מ-9 דקות לסיומה של המחצית. שם מספר אחת במשחק הזה, היה לו שער אחד במשחק הראשון, 9-8 הפועל ראשון לציון, עידן מימון, רק יש פסק זמן. היפות קצת משפיעה, סוקיץ' כאן לא עם שמאל קדימה כמו שצריך, הוא מקביל לקלדרון, הוא מקבל את השמאל ימין עליו. עוד זמן, יכולת להצטיין ולזכות בשובר מתן. יש! חייבים הילוך איתי! עד 45% הנחה למצטרפים חדשים. קופר, made to be different. בגולן מאמינים שלתת לך את ה-5G המשתלם בישראל זה בייסיק. גולן טלקום, תמיד בצד שלך. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. סטפן איליץ' עד עכשיו עם 4 שערים, זה ההבדל הגדול בין הפועל ראשון של יום שישי להפועל ראשון לציון של יום שני. כן, והדקות שלו בחוץ פגעו בהפועל ראשון, קצת היה שם צמצום של הפער. איליץ' עם הרבה זריקות מדויקות, עם הרבה עוצמה, אבל עם יד פגועה. צריך לראות כמה הוא יצליח למשוך את זה. הלילה בפלייאוף ה-NBA, אנחנו בחצי גמר המזרח. 2:30 ברוקלין מול מילווקי, ב-5 לייב, פיניקס מול דנבר, זה כבר בצד המערבי, זה יקרה ב-5 ספורט. משחקים מצוינים, ממליץ מאוד למי שלא צריך לקום מאוד מוקדם מחר בבוקר לעבודה, לקום ולראות. 5 פנטזי של היורו, של וישו, אפליקציית 5 פנטזי זמינה בכל הפלטפורמות, תורידו אותה, בנו את הנבחרת המנצחת שלכם לטורניר היורו. ועוד תסורת אחת חשובה, מחר ולכל אורך השבוע, 11 בבוקר, אליפות העולם בג'ודו עם המשלחת הישראלית. ב-6 בערב, קרבות הגמר, שידורים ישירים ב-5 פלוס. צהוב להגנת מכבי ראשון. לא ברור מה רצו מכבי ראשון. טל הרשקוביץ ניסה לכדרר, הכדור פגע ברצפה ופשוט נדבק בכל כך הרבה דבק, אי אפשר היה להרים אותו, אבל לא ברור לי... הנה, הופ! אני גם לא מבין למה הוא לא הרים אותו, מותר לו להרים בשלב הזה. אני חושב שהוא חשש שהשופט לא ראה שזה נדבק לפרקט. תגיד, מה עושים פה החבר'ה מהכדורסל שבאים להתאמן אחרי שיש פה כדוריד עם כל הדבק הזה? אני מכיר את זה משנים באתר יוסף, שבו ניסו לקבוע כמה שיותר שהכדורסל יהיו לפנינו כדי שלא יהיה המצב הזה, ואם הם באים אחרינו זה דרישות גדולות מהמנהל אולם. סוקיץ' נדחף, תהיה פה הרחקה לשתי דקות. אני לא חושב שזו הייתה דחיפה, נקרא לזה סטנדרטית. סטנדרטית? דחיפה כוחנית, דחיפה כוחנית. שים לב לדבר הזה, היי! זה סטנדרטי? אופה! איוון קראצ'יץ' בחוץ לשתי דקות. ג'ו
ג'ו כאן לידינו מתעצבן, כי הוא אומר כאילו זה לא אשמתו של קארץ, הוא פשוט מאוד מאוד חזק. כן, הוא מתכוון לדחוף בהגנות, הוא לא אשם שסוקיץ' איך תגיד שסוקיץ' הוא חלש, אני לא יודע, פשוט קארץ' הוא אשם שסוקיץ' הוא גופר? הוא לא אשם, פשוט עבד חזק עם הרגליים, דחף רגליים צמודות לגוף, אגב לא אישר את הידיים, שזה בדרך כלל הדבר המוביל בהרחקות לשתי דקות עם דחיפות. פועל ראשון ביתרון מספרי, כבשה עד עכשיו פעם אחת כשהייתה ביתרון מספרי. גם מכבי ראשון כבשה כשהייתה ביתרון מספרי פעמיים. פעם אחת מקו שבעת המטרים, פעם אחת שער שדה. נראה שהנפילה של סוקיץ' נפילה של סוקיץ' השאירה שם בריחה קטנה. לא נעים. כן, רוצים לנגב את העניינים. ליאונרד ינקו קורא כאן לשופטים אל המזכירות. תנצלו את הזמן הזה, תבחרו את המצטיין ותזכרו בשבעה אחת. The all new Nissan Sentra, designed to be number one. Nissan. Light up your world, LG OLED, the king of TVs. Blue Nine, have fun. סוקיץ', אנחנו כבר מוסיפים לו שער שני. דליבור סוקיץ' מקפיץ את הפועל ל-10-8. מאוד חשוב להפועל ראשון, כמו שדיברנו קודם על הפינות, להפעיל את סוקיץ', הרבה יותר קשה להם באחורים, ואתה רואה את זה, כשמצליחים להפעיל את הפיבוטים והפינות, או שבאים שערים, או שבאות שתי דקות הרחקות, הם צריכים להמשיך לדחוף, כי זה הכלים שלהם כרגע. כל ההצלבות האלו מאחור לא מובילות לשום דבר. הפועל ראשון לציון הגיעו מוכנים למשחק. מכאן זה כבר בידיים של השחקנים. רותם סגל. שלם. איזה שטון נהדר. משחיל את הכדור בזריקה הזו. זריקה שטוחה ממש על הפרקט. לא זוכר שראיתי אותו זורק זריקה תחקית כזאת מעולם, ולכן גם ההגנה של הפועל ראשון לא הייתה מוכנה לזה. בדיוק בזמן הנכון, בגמר פלייאוף, זה הזמן לשלוף את הדברים שאתה עובד עליהם באימונים. הוא ישיב, הנה, מקבל את ההזדמנות ומצליח להכניע את פיש. אתה מבין מה זה כשקארצ'יץ' לא על המגרש? זה פשוט נראה אחרת, הוא כל כך חשוב. תראה, גפר, לא יודע למה הוא מחכה שם, אבל צריך להיות שם עם חצי גוף מול בוישיץ'. שעה ראשון, במילוש בוישיץ'. שוב, 11-9 פלוס שני שערים להפועל, ראשון לציון. סגל, קלדרון, כמעט כדור של ליליץ' כמעט לא נחשב בסרט שלנו. עבירה. קאבי ראשון, דאדון פרידמן. קאבי ראשון מאוד מאוד כועסים על השחקה הזאת, חושב שצריך להיות פנדל, אבל שוב, זה לא שחקה מובהקת, זה גבולי. גרון נותן את זה, מנסים ללכת פנימה. וזה יהיה פנדל, וזה ברור. מטר מהשאר. שפר, דפר רדיו מרוביץ' רצה בדיוק את הדבר הזה. ניצול מצוין של הידיים הארוכות שלו, וכשהוא כבר מקבל את הכדור. אגב, הוא הולך עם שמאל, זה לא היד הזורקת שלו, אבל ברגע שיש איום לשאר, השופט נותן כאן את הפנדל. עיר מסיבי. עד עכשיו עם שני שערים, כולל שער אחד בפנדל. אנחנו 5:12 לסיום המחצית הראשונה. משחק מספר 2 בסדרת הגמר. מכבי ראשון מובילה 1-0 בסדרה. יוני סידי. מול אורון ברגין ואורקוביש. טכניקה נהדרת של ירמי עם הזרוע. הולך לכיוון, נקרא לזה קצר, אבל כף יד מצליפה למעלה, ולכן אורון הולך עם הגוף לקצר, הכדור עובר לו מעל הראש. 5 הדקות האחרונות של המחצית. יואב נאמן יהיה איתנו בהפסקה.
הרשקוב התפסלס. איליץ' הגיע כבר למבוי סתום. בוישיץ היה תונפת הפסיבי ואי אפשר לעצור את הטיל הזה של איליץ'. סטפן איליץ' במשחק מצוין. עצר! שמע, מהזווית שלנו היה נראה לי שהוא כבש. ועכשיו סוקיץ' בחוץ. אז הפועל ראשון, כל העבודה הטובה שלהם במחצית הזאת, בועטים עכשיו בדלי, גם התקפה לא אחראית, וגם הפאול הזה של סוקיץ' דוחף באוויר, מיותר. כן, הוא בחוץ לשתי דקות. היתרון המספרי של מכבי ראשון לציון, הפועל ביתרון של שער אחד בלבד, אמין שניידר, נכנס במכבי ראשון לציון. בדרך כלל עושים מחצית מחצית, זאת אומרת ג'ו שומר את אמיר שניידר במחצית השנייה, אבל הפעם בגלל שזה חילוף רחוק, זה גם ככה לא משנה, ירמי גם ככה על המגרש, אז אולי הוא ייתן לאמיר לשמור בשתיים. או שאולי ירמי יצא לחילוף הגנה התקפה עכשיו. 4 דקות 15 לסיום המחצית הראשונה. שניידר, סידי, אג'ומרוביץ'. שוב יעבדו עם שני פיבוטים, מכבי ראשון עכשיו. כן, גם קנקרה של המגרש. ירמי סידי. ושוב, עצירה טובה של שם טוב. יש שם כניסה אסורה של שלם. שם טוב מצוין הערב. 7 עצירות שלו. בשחקן יותר, אני חושב שמכבי ראשון לא הייתה צריכה להתפשר שם. זו זריקה ככה, חצי כוח של קראצ'יק בשחקן יותר. וטוב הסתום שלקח את זה. הקרדיט לטוב שם טוב, זו הצעה פשוט גדולה. ברור, אני אומר, אתה מחפש זריקה משישה מטרים או פנדל במצב של יתרון מספרי, ולא זריקה מעל מגן. איליץ' עבירה של גפר. אתה רוצה להגיד לי איך זה פייר שיש לך מצד לצד דור קלדרון, איבן קראצ'יץ', גפר וברנקו קנקרש? יש עובי כזה? מה זה הדבר הזה? זה נתון מפלצתי בהגנה, וזה מזוג במוצמה את כתפית יוצאת מהכלל. איליץ', איזה כדור. שי נתן לו גובש. כן, הוא דרך על הקו גם, כדור שוער. כן. 3 הדקות האחרונות. קלדרון נעצר בעבירה. עוד 30, 28 שניות. והפועל ראשון תהיה במאזן מלא של שחקנים. אמיר שניידר משווה את המשחק. נרדמו לגמרי הפועל ראשון. אתה יכול להסביר לי מה קרה? פשוט שכחו לגמרי מאמיר שם, וחבל עד שהם כבר חזרו להגנה כמו שצריך. אמרתי לך לפני בערך 4 דקות שהפועל ראשון לציון הגיע מוכנה למשחק הזה. מאותו רגע משהו השתבש. ובגלל התשובה שלך כנראה, כי עלית לי כן. הגיעו אולי ל-25 דקות, לא ל-30. לא זוכר אם זה בנערים או ב-5 או רק 25. איליץ', יש לו עבירה. כל עבירה גורמת פה לכאבים ואיסורים. לסטפן איליץ'. קיבל פה מכה על היד של שניידר. תבחרו את השחקן המצטיין, הזדמנות שלכם לזכות בשובר מתנה. עכשיו בטינדרלנד, קונים ב-400 שקלים מקולקציית הביגוד ומשלמים רק 300. Naturally comfortable. טינדרלנד. הקשה של הפיצה. בואו, משהו צריך להרים לו, לא? ניהול השקעות זה ירים לפידות. זה חשבון, זה עד עכשיו. טורנדו סמארט בתוספת פאנל מראה והגוף שחור מת. זה מבריק. איבן קראצ'יץ'. את תום שם טוב הוא לא מכניע, אבל יש אליו עבירה. השעון רץ. ראינו את פישלוביץ' עם העצירה החמישית במחצית הראשונה. הוא מאוד רלוונטי עכשיו של מכבי ראשון למשחק. היה 11-9, ופיש עם שתי עצירות. אבל הפועל ראשון כרגע, התקפה שלהם זה איליץ'. הולך, יופי, לא הולך. לא הולך, זאת אומרת, אף אחד אחר לא לוקח על עצמו. שי נתן קיבל שם כדור על הקו, אפילו לא ניסה להסתובב על המגן שלו. איזה גול חכם. ברנקו קנקרש, הוא יודע את העבודה. השלישי של ברנקו,
הדקה האחרונה של המחצית, הכדור הזה בעמוד, ואתה יודע מה? שפו לפיש, כי הוא פשוט סגר את הפינה לטל הרשקוביץ. סגר את הפינה, ומהצד השני מכבי ראשון עם התאמה מצוינת, אנחנו רואים את זה כבר כמה התקפות ברציפות, שמים את הפיבוט על עוז חממי, מוסרים לו את הכדור, ורוב הפעמים זה עובד. מבחינת הניצול הפיזי, ג'ו עושה פה התאמה מצוינת, זיהה את הדבר הזה. מכבי ראשון לציון רוצה כדור אחד לשער, רותם סגל, בקו האחורי דור קלדרון, הנה ברנקו קנקרש, גם איבן קרצ'יץ' מצטרף. מי לוקח את הזריקה? קרצ'יץ', פרידמן. שימו לב לשעון, 10 שניות. עבירה על ברנקו. עוצרים שעון על 6 שניות לסיום. לא שומעים, ג'ו צועק לעשות חומה לרותם סגל, אבל אף אחד לא שומע אותו. כן, אני רוצה שרותם סגל לזרוק את הכדור הזה. וחממי שמע את זה, קרצ'יץ'. וכמובן שקרצ'יץ' עושה. איזה גול נהדר. אם הקרצ'יץ' סוגר את המחצית הראשונה, קאמבק של מכבי ראשון לציון, שיורדת להפסקה ביתרון שני שערים. קרצ'יץ' מצוין. וג'ו מצוין עם כמה התאמות שהוא עשה, פתיחה טובה מאוד של הפועל ראשון למשחק, אבל הם לא יצליחו להחזיק את זה מחצית שלמה. טוב, אמרנו שהפועל ראשון פתחה היטב, הובילה כבר ב-3 שערי יתרון. כן, 8-5, אבל הפועל ראשון צריכה להיות מושלמת בשביל לנצח, ומכבי ראשון גם במשחק פחות טוב, יכולים לסיים ב+2 כמחצית. כמה הודעות, חוזרים עוד מעט, ויואב נאמן, הפורש, יהיה איתנו. חושבים שאתם... הם צריכים להיות מושלמים כדי לקחת את הסדרה הזאת, והם היו טובים מאוד ב-20-25 דקות הראשונות. אמנם 5 דקות ראשונות לא הפקיעו, אבל הגנה ותום שם טוב עשו את העבודה מהצד השני. אבל בסוף דיברנו גם על הנקודות להתמקד מבחינת המשחק. פישלוביץ' עם עוד משחק של 42% עצירות, והוא זה ששינה את כל המומנטום מ-11-9 להפועל ראשון ל-13-11 למכבי. טוב, בצד השני גם יכול להיות מרשימה בשער של תום שם טוב, לא פחות חשוב, וזה אולי מה שהשאיר כאן לאורך הערב הזה את הפועל ראשון במשחק. הבעיה שהפועל ראשון בחמש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה נתקעה בהתקפה שלה. כן, כרגע באיזשהו סטטוס שאם איליץ' לא עושה את המהלך, אז אין מהלך. והבעיה עם זה, זה שמכבי ראשון מתמקדים באיליץ', אז עוד שחקנים צריכים לעשות את העבודה. בויסיץ' רק עם 2 זריקות לשער, אי אפשר במחצית אחת, שחקן זר, 2 זריקות לשער, זה לא מספיק. היידה, מחצית שנייה. יצאנו לדרך, 30 דקות עד לסיום המשחק הזה. האם הפועל ראשון תשווה הערב את סדרת הגמר ל1-1, או שמא מכבי ראשון לציון תעלה ל2-0 ותהיה קרובה מרחק ניצחון מהאליפות. המשחק השלישי, יום שישי הקרוב, בביתה של הפועל ראשון לציון. ירמי סידי נעצר, סוף סוף בלוק של הפועל ראשון בהגנה. היו 8 בלוקים של מכבי ראשון ביום שישי במשחק הראשון בסדרה. היה אחת, בויסיץ, גררה. אני בטוח שעידן דיבר עם בויסיץ' במחצית, שיקח על עצמו קצת יותר. מה הוא אמר לו? בויה? יכול להיות. אני מזכיר לך שמשחק שלישי נגד אשדוד הבקיע איזה 13, כן? או 10, הוא היה סופר דומיננטי במשחק הזה, והיום חוזר לרגליו, לצערנו. גררה. זורק בכוח, יש עליו עבירה של גפר את זיומרוביץ'. יפה לראות של גפר, על אף שגררה זריז יותר ממנו, נע נכון עם הרגליים, זז שמאלה, זז ימינה, מתאים את עצמו למרכז המסה של יובל גררה, ולא יוצא בהרחקות, למרות שגררה מנסה. או, זה מה שסוקיץ' צריך לעשות, קבל כדור, סבסב את מי שעליך, במזל קרצ'יץ' לא יוצא. שיעבוד על הקו. הפועל ראשון לציון באים בטענות שלא הייתה הרחקה לשתי דקות. סטפן איליץ' על הקו, כובש. החליפו את הספסלים, אז עכשיו הפועל ראשון לידינו, אבל המסר הוא אותו מסר. אם אנחנו לא מקבלים את השריקה, טעות.
תשמע, במחצית הראשונה קיבלנו על הראש את הצעקות של מכבי ראשון לציון. בדיוק, אותו דבר. במחצית השנייה, תקבל את הצעקות של הפועל ראשון לציון. עולם כמנהגו נוהג, כל שריקה צריכה להיות בדיוק כמו שהקבוצה רוצה שהיא תהיה. דור קלדרון, המרכז של מכבי ראשון. יופי של עזרה שם, של סוקיץ', לנתן, הם צריכים לעבוד ביחד. עוד אחד של קלדרון, סידי. קראצ'יץ' קשה לו לזרוק לשם. מי לוקח את הזריקה במכבי? האם הפועל תאפשר זריקה? קלדרון, זו עבירת תוקף שלו. זה מצוין, גררה, עומד שם קרוב, לא מאפשר את החזירה, את החדירה בין 2-1. תראה באיזו מהירות הפועל ראשון יוצאת קדימה. איזה שער! סוף סוף בויאשיץ! שוויון! השער השני של מילוש בויאשיץ. איזו התקפת מעבר. נהדרת, ושניידר מלהיב את הקהל. שניידר, שחקן שהגיע למכבי ראשון בשנה שעברה, וג'ו נותן לו יותר ויותר ביטחון. ראינו אותו גם במחצית הראשונה משחק, ואת האמת שספציפית את שניידר, אני לא זוכר שראיתי את תום עוצר אותו פעם אחת. למה זה שניידר בגרמנית? חיית. לא הכרתי את זה. והנה, עכשיו אתה מכיר? את החכמתי. אם אתה זקוק לחליפה, דבר עם אמיר שניידר. באמת שלפני שתי עונות הייתי שם עם החליפה של שלוימי, אז יכול להיות ששם הייתי צריך לדבר איתו. בדיוק, שייצר אותה. ציני ש... לביתותיך הטובות. איליץ' עולים מ-10, 11 מטרים, בלי תנועה לפני, חבל. ומכבי ראשון עכשיו, נוכל שוב לטפס ליתרון שניים. יש פה שתי דקות. איליץ'. שתי דקות. שאולי שניידר פרח לו על הרגל, נענק פה מכאבים, בואו נראה את זה. לא יודע. אני לא ראיתי עבירה של איליץ'. איליץ' היה שם מחוץ לרחבה, אז לא ראיתי. פס לבחור ולזכור בשובה. פטישון, לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. פס, פס, גו. גו, ביטוח שעושה את זה קצר. סנדלי טבע USA ניתן להשיג ברשת אוריג'ינל סוף החנויות המטיילים הנבחרות. The Real Deal, מגוון דגמי ימה ב-36 תשלומים ללא ריבית. ימה הלילה ב-NBA 2.5 בוקרין מלווקי, וב-5 לפנות בוקר פיניקס דנבר. שידורים ב-5 לייב וב-5 ספורט ב-5 בבוקר. יש לנו עוד עניין חדש שלכם, ומיד נזכיר לכם, אליר מסידי על הקו. ולתום שם טוב. שם טוב עוצר! שני דברים ברצף שלא ראינו כמעט עונה שלמה. החטאה של איר מהקו, והחטאה של שניידר מהפינה, רק ששניידר זה לא היה נחשב, כי זה היה עם פנדל. חמש פנטזי היורו של ווישור, אפליקציית פנטזי, זמינה בכל הפלטפורמות, הורידו אותה, עברו את נבחרת החלומות המנצחת שלכם בטורניר היורו. אני אזכיר לכם שמחר במשך כל השבוע אליפות העולם בג'ודו החל ב-11 בבוקר, הגמרים 6:00 ב-5 פלוס. זריקה של בויאשיץ, מקבל על הראש את הגנת מכבי ראשון לציון. דקה, והפועל תוכל, הפועל ראשון תוכל להחזיר את סטפן איליץ' שרוחק לדקתיים. רז בן דוד, ראינו אותו תחילת העונה, התחלה מצוינת, הגיע מושל ממכבי ראשון, אבל איבד את מקומו ברגע שגררה חזר. בויאשיץ, בן דוד, מנסה ללכת פנימה, שוחט את העבירה. יפה מאוד עושה רז, יפה מאוד, כי הוא מושך את הזמן, מושך את הזמן, וזה טוב. 30 שניות, והפועל ראשון לציון תוכל להחזיר את סטפן איליץ'. היא עדיין בחיסרון מספרי. בויאשיץ, עוד איבוד כדור של בויאשיץ. והנה ההזדמנות עכשיו, שלם כובש! יומת מצוינת של שרון שנם.
איזה יופי, הוא מחזיק את הכדור גבוה ומסיים לחיבור הרחוק. קשה מאוד להגיע לכדור כזה בתור שוער. חבי ראשון לציון שוב כובשת ביתרון מספרי, והיתרון המספרי מסתיים. סטפן מיליץ' שהורחק לדקתיים חוזר עכשיו. הפועל ראשון ראתה ארבעה שחקנים של המורחקים לשתי דקות, רק שניים במכבי ראשון לציון הורחקו הערב. הוא ישיץ עד הסוף. ריכוז מצוין של רז בן דוד, מניע את המשחק, חסימה לאיליץ', משיג יתרון מספרי וסיומת מצוינת של בוישיץ'. איך שאמרתי, עבודה מצוינת של רז, חוטף שם את המכה, אבל אסיסט מצוין שלו, כניסה טובה מאוד במשחק. התקפה בין סטפן איליץ' לשי נתן והפועל. סוף שומעים את הקהל של מכבי ראשון לציון. הם הגיעו, למרות שזה הבית שלהם. ירמי סידי. עוד עבודה מצוינת של תום שם טוב, יוצא, סוגר לו את כל הזוויות. זה הצ'אנס של הפועל ראשון לציון לחזור פה לשוויון. בן דוד. איזה גול! פעמיים שתי דקות, גם לגפר וגם לדניאל פרידמן. מגיע, יכול להיות פה אדום. יכול להיות פה אדום. מאוד מסוכן מה שגפר עשה, זה חוסר אחריות של בריאות השחקן. הם הולכים לשלוף אדום, יהיה פה אדום. יהיה פה אדום. גפר אז יומרוביץ' מסיים את המשחק באדום. אתם יכולים לבחור את המצטיין, ויש לכם הזדמנות לזכות בשובה מתי. הונדה HRV, עכשיו ב-999 שקלים במשך 60 חודשים. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה, להשיג ברשת בנה משקאות. סנדלי טבע USA, ניתן להשיג ברשת אוריג'ינל, ובחנויות המטיילים הנבחרות. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל משלם. כפר רדיו מרוביץ' מורחק. 23 דקות לסיום, פחות 3 שניות, זו הסיבה. הכניס שם את האגן פנימה, מנע מרז את האפשרות למחות כמו שצריך. כל כך מסוכן. כן. והוא בחוץ. במקרה הזה דניאל פרידמן יצא ככה בזול, כי הוא גם הוריד לחצי ווזרי את איליץ' לארץ. עזר כבר היה לנו, ומוקדם יותר בג'ודו. גפן פרימו, אליפות. איזה תותחית היא בתקופה מצוינת. היתרון המספרי בשוויון 15 של הפועל ראשון לציון. שרון שלם עם דור קלדרון ואמיר מסידי. נראה אם הפועל ראשון מסוגלת לנצל מומנטום. אין שוער בשער, קארצ'יץ'. אין שוער בשער של מכבי כמובן. כדור הזה בחוץ. מה? תשוב, אני תמיד לצד שחקן הפינה, אני לא ראיתי בדיוק את המגע, אבל פשוט תיתנו להם לזרוק. בשביל מה לעשות את העוד צעד אחד הזה, עוד צעד אחד להתקרב? בשביל מה? הוא בתוך הרחבה, לא צריך את זה. תן לו לזרוק, יש לך שוער מצוין בשער. תן לו לזרוק. ואחר כך לא, כן, לא, פשוט לא לעשות את זה. ועוד פעמיים ברציפות, שני פנדלים ברציפות על הדבר הזה. ירמי סידי עם הכדור, הפתיע את הפנדל האחרון. ותום שם טוב מולו, משחק המוחות מתחיל בין השוער של הפועל ראשון לציון לירמי סידי ממכבי. עוצר! שתי עצירות רציפות, זה לא קרה לירמי סידי העונה. לא זוכר שראינו דבר כזה, תום במשחק פנטסטי במשך כל המחצית, אנחנו כבר עוד מעט 8 דקות במחצית, שני שערים, זה מה שהוא קיבל. מכבי ראשון עדיין בשחקן פחות, בואו נראה את הפועל ראשון מנצלים את זה. איליץ' שם את סוקיץ' להתקפה. מדהים, סוקיץ'. 7 מטרים. בואו נראה, לא. רגע. לא, רק מנגב. אין 7 מטרים. אין, כדור מ-9 מטרים.
אגב, אני יכול להבין את זה, כי הוא לא הגיע למצב זריקה נקי כל הזמן. פרנקו היה בינו לבין השאר, ולכן אני חושב שהיה שם ככה חצי צעדים גם בתנועה. אם תראה פה עוד צעדים ועוד צעדים, ולכן לא נתן פה את הפנדל. מצד שני, שחקן אחר של הפועל ראשון יכול לרוץ לידו ולקבל את הכדור הזה, כולם שם עומדים, אז גם זה היה מעט פספוס. השעון נעצר על 8 דקות 17 מתחילת המחצית השנייה. עוד 38 שניות ליתרון המספרי. איך בויה צ'יס מאבד עוד אחד? תגיד לי איך. איך הוא מאבד כל כך הרבה כדורים ביתרון מספרי? זו האמנות שלו. אתה אומר, כל אחד צריך להצטיין במשהו. בויאן מצטיין בעיבוד כדורים. חבל, חבל הפועל ראשון. מילוש, למה בויאן? מילוש בויאשיץ. לקחתי את בויאן, מילוש בויאשיץ, ואמרתי בויוש... בויאן בויאשיץ. בויאן בויאשיץ. מילוש, מילוש. שמח בשבילו שהוא מילוש. בינתיים על הספסל של הפועל ראשון משפצרים את הכתף של סטפן איליץ'. עבירה על ירמיהו סידי. בשקט בשקט, דליבור סוקיץ' משחק הגנה מעולה. הוא פשוט מצליח למנוע מאירמי את כל מה שאירמי אוהב לעשות. כל בין השחקנים, המסירות, זריקה ככה, זריקות מוטי. סוקיץ' ושי נתן עושים עבודה טובה על ירמי היום, וזה משפיע על התוצאה. יוצאת להתקפה הזאת. סטפן איליץ', בן דוד, רואה יפה מאוד את המגרש, לחממי אין הרבה מה לעשות, שוביליץ', מוריד לחממי, חממי! תרחה על הקו של איליץ', נראה לי אחרי המסירה. פועל ראשון לציון מאבדת כאן הזדמנויות. ואיזה שער חשוב, אמיר שניידר! כבר עם 3 שערים, יש לו 71 שערים העונה. היו להם את כל ההזדמנויות להוביל פה גם ב-2 וגם ב-3, לא הצליחו, ועכשיו מכבי ראשון שוב פעם עולים ליתרון, ונראה מעט לא ברור מתי הפועל ראשון יצליחו לעלות חזרה ליתרון שלהם. שליש מהמחצית הסתיים, יש עוד 20 דקות. שי נתן, בויאשיץ, איליץ', עבירה על סטפן איליץ', עבירה של דניאל פרידמן, שלא עוזב אותו לבד. שמירה טובה מאוד של דניאל, ממקם את עצמו בצורה כזאת שהוא מלווה אותו לקצר, אבל לא עושה עבירה אגרסיבית מדי, ולכן זה רק 9 מטרים, וגם לא צהוב או אחר כך שום דבר כזה. ואז בן דוד, לבד, מחטיא את המסגרת. הכניס הרבה מרץ להתקפות האחרונות של הפועל ראשון, אבל זה לא מסתיים בשערים. יופי של עבודה של שי ושל בויאשיץ. עכשיו צוקיץ' ובויאשיץ' וצ'י נתן, לא השלישייה קשוחה למדי. איבן קראצ'יץ', תום שמטוב עוצר אותו. איזה משחק לתום שמטוב. קראצ'יץ' עם אחוזים נוראים היום. המשחק הזה הופך להיות קשוח. כן, אגב, רז עושה בדיוק את מה שלהפועל ראשון אין עם יובל אחרי הפציעה, וזה חודר חזק מאוד בין מספרי 3 ובין 3 ל-2, ומכריח עוד שחקן לבוא אליו. כל הזמן מושך עוד מישהו, כרגע רק לא משחרר את הכדור בזמן, אבל הוא כל הזמן מושך אליו עוד מגן. אז בן דוד, הפועל ראשון לציון מאוד מחושבת במשחק התקופה, מנסים לבודד את סטפן איליץ'. עזרה טובה להגנה הזו, כפי שוצר.
אילית תיאום נהדר בינו מבין ההגנה. בדיוק, אילית שלח למסירה, אבל אז נתקע כשלא היה לו את המסירה, וההגנה חיכתה לו. ושניידר, נפות שמתחילות דרכו, עושות הרבה צרות להפועל ראשון. טיים אאוט של ג'ו מטאטיה. ג'ו מטאטיה רוצה שער בהתקפה הזאת. מבין את המשמעות של פלוס 2. במשחק כל כך צמוד, אנחנו ננסה לשמוע את ג'ו מטאטיה. Now guys, Raz Ben David is shooting from good position. We need to make a foul on him. Count him. Okay? Yeah, can you play? Plus here, with me. Even three, they have to do. Three left, they have to do. Yeah? Play first. Plus here. Let's make three long. Pivot 4-5, okay? If don't work, plus here, okay? Plus, Schneider, you come, okay? Schneider, you come. יאללה. הזדמנות לבחור את המסתר, הזדמנות לסגות בשבר מטה. מישהו, ביטוח הטובה הכי זול בארץ. מישהו, ביטוח מתקדם, זה הכי משתנה. הלוואה בקהל, באחוז וחצי ריבית פחות מהבנק. כוכבית 4580, באתר או באפליקציה. סנדלי טבע USA, ניתן להשיג ברשת אוריג'ינל, ובחנויות המטיילים הנבחרות. בכדורגל זה שחקן מספר 10, במניות זה אנליסט. אנליסט, בית השקעות. ג'ו בעצם בונה פה תרגיל שקראצ'יץ' אמור להתחיל אותו עם סיומת בצד השני של ירמי. הם רוצים לעלות ל-17-15. אנחנו מתקרבים לאמצע המחצית השנייה. משחק מספר 2 בסדרת הגמר, סדרה של הטוב מחמישה. ירמי סיבי. התמודדות טובה מאוד של ההגנה של הפועל ראשון, שמצליחים לנטרל את התרגיל. עוז חממי דקות ארוכות פה, שומר באמצע, 2-3, עושה עבודה טובה, איך שאמרתי את זה? איזה שחקן, ברנקו כאן קרש. שער מספר 4-3, הוא 11 שערים בסדרה, 17-15 צהוב. חייב להגיד שהיציאה מהפסק זמן של הפועל ראשון לא טובה. אתה מחזיר את עוז חממי בשלוש במקום סופיץ', שיש לו יתרון פיזי שם לכאן קרש, ובלי רז בן דוד שהיה מעולה. כאן כבר של כדור אחד למשקוף או לעמוד, וסטפן איביץ' לא יכול לעשות שם שער מהריבה. ההגנה של מכבי ראשון עובדת ועוד איך עובדת. עדיין פלוס 2 למכבי ראשון. פועל ראשון חייבת שער. זה לא הדרך. עליליץ'. זה לא הדרך. שמאל, ימין, לבד. מיימון לוקח פסק זמן. נמאס לו לראות את ההתקפה שלו תקועה. מעניין מאוד לראות מה הוא יפיק שם, כי הם תקועים... זה גם... קודם כל ההתקפה תקועה, אבל אתה בבעיה כשסטפן עליליץ' פצוע, ואתה רואה אותו כל הזמן נגיע ביד, בודק את היד. Four against one. Pass to the wing. They go to close the middle. They go to close the middle. Continue pass and in defense. In defense. Close the line. Don't go out. Close the line. Now. Now foul on middle. Foul on middle. Two against two. And look the situation. Big close. To 19 meters. It's middle. ישר הוא נותן לו, סטאר, וחוזר. אבל למה יש לו בפוזיציה של 9 מטר? שקר. 9 מטר, 2 against 2. מה אתה טעת לגול? יש לו.
תראה שוב, הניסיונות הללו של מכבי ראשון לציון היא הרבה יותר משוחררת, מפעילה את מנטוב טנקרה של עמדת הפיבוט. כן, אז עידן התייחס באמת לזה, לא לצאת החוצה, לשמור את טנקרה שהוא המרכז של ההתקפה שלהם, ובהתקפה הוא רוצה שהכדורים יגיעו לפינות, אין מסירות לפינות בכלל, וכשטל הרשקוביץ זרק היום מהפינה, הוא היה בסדר גמור. כמה זה חשוב? השער הזה חשוב. אין סיבה להמשיך לפינה, כי פשוט לא הייתה יציאה. עשה עבודה מצוינת איליץ' ומשך איתו שני שחקנים, ולבוישיץ' היה את כל המקום לזרוק. וזה מה שיש לך כשאיליץ' משחק מהמרכז. הוא אמנם לא מרכז טבעי, אבל ביציאה מכדור 9 הוא מסוגל למשוך איתו שני שחקנים ולשחרר בזמן. לא באופן טבעי שחקנים נמשכים אליו, בטח שחקני ההגנה. בוישיץ' עם השער הרביעי הערב. 9 שערים בסדרה כולה למילוש בוישיץ'. מדהים, הם הולכים עוד פשוט לשחק על קנקרש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואם הפועל ראשון לא יהיו חזקים יותר, הוא פשוט ירסק להם את ההגנה או בשערים או בשתי דקות. 5 שערים לברנקו. תראה כמה קשה לעצור אותו. גררה. אני מאוד שמח שאני לא צריך לשמור על ברנקו קנקרש. כל משחק הזה מזכיר לי כמה אני שמח שפרשתי מזמן. תראה איך הוא חודר. עצירה גדולה של ניב קישלוביץ', הפועל ראשון בבעיה. עכשיו סידי, לשיר שלנו שברת תוקף של אירמי סידי. טעות של אירמי, יופי של הגנה של טל הרשקוביץ' שלא מעורב בכלל בהתקפה ועדיין עושה את העבודה הגנתית שלו כמו שצריך. מה זה מדהים שהפועל ראשון לא מנצל את שחקני הפינה שלה. תחשוב גם איזה שחקני פינה זה, טל הרשקוביץ' לא עוז חמה משני הפינות של הנבחרת. לא מקבלות כדורים בכלל. וזה יהיה פנדל, זה צריך להיות פנדל, הוא היה בתוך הרחבה. פיש, לא, השופט היה בזווית טובה יותר מאשר אנחנו. ירמי סידי, מה קרה? לא, ירמי לא בעניינים, כמעט איבד כדור עכשיו. יפה, ג'ו ראה את זה ומיד נותן לו כמה דקות לנוח. משהו קצת בלי אוויר. רותם סגל נכנס במקומו. קו האחורי עם דור קלדרון, איבן קרצ'יץ' ורותם סגל. הנה רותם סגל, קלדרון, סגל. נסה דרך שניידר בפינה, עבודה טובה של ההגנה. ושוב איבוד כדור של הפועל ראשון. פשוט נופל על הכדור, שחקנים של הפועל ראשון לא מספיק נחושים. אלה אצבעות שבה של שחקני הפועל ראשון לציון. לא להעמיד לו כך הרבה כדורים שהולכים כאן לאיבוד, וטוב שם טוב מונע כאן את השער של שניידר. יש לו גם את המחצית השנייה הנהדרת, ובכלל משחק מצוין עם 11 עצירות. זו התגובה בצד השני של טליבור סוקיץ'. 3 זריקות רצופות של סוקיץ', הוא כנראה צריך 2 זריקות ככה לאפס את הידית. זאת אומרת, הוא עומד בממוצע ל-1-3 בעד. זה, אבל באופן כללי הפועל ראשון עושים נכון, שממשיכים להפעיל אותו. עכשיו עוד פעם, חממי ב-3, אני לא אופתע אם עוד פעם יניחו עליו את קנקרש. נכנס איתי שלמה במכבי ראשון. ניסו. איזה כדור הוא לוקח! מה שהבחור הזה עושה בשער, הוא עושה פישלוביץ'. הוא עושה פישלוביץ', זה מצחיק שהוא ייצר... יאללה! זה השוויון! עם קלדרון עליו, ולא פלא שכואב לו אחרי הזריקה הזאת. היה עליו שחקן בזמן הזריקה. איליץ' עם 6 שערים. מה, ממלאים אותו באטילן כלוריד? אתה ממש מכיר את המונח המקצועי. זה שילוב חומרים נהדר. אני בטוח. חנקן רעל ו... לניקוי פה. בדיוק. אתה יכול להשתמש בזה כמי פה. יש לו טעיז. עוד עצירה אחת. מה שטוב שם טוב עושה, 13 עצירות. וזה יכול להיות המהפך. הפועל ראשון יכולה להשלים. איזה טעות, בואי עשו, זה לא יאמן. בוישיץ כל פעם עושה
עושה את זה מחדש. היכולת שלו למלא את הדלי ולבעוט פה היא מהגבוהות ביותר שיש לנו. שוב, שחקן מאוד מאוד up and down, אבל היום הוא down לגמרי. וואו, מה, הוא מאבד פה כדורים. איך אפשר להרוס מומנטום ככה? שני שערים ברצף, השוער שלך עוצר הכל, אתה נכנס לסבסוב. יש להפועל ראשון בעיה. איבר קראצ'יץ', איבר סידי, תומשך לא בוצר, אבל יש עבירה על אירני. מילה טובה להגנה של הפועל ראשון, שכבר כמה התקפות, עובדת נכון, מונעת מקנקרש כדורים, ובלי המסירות לקנקרש, מכבי ראשון תקוע. איך שאמרתי את זה, מקבל כדור. הנה, כך מחמיאים. טוב שם טוב, שרון שלן. הוא כבר מחבר יחד ארבעה שערים הערב, 19-18, מכבי ראשון, וקשלוביץ'. זו עצירת מומנטום. ואתה מבין מה קורה כשמילוש בוישיץ מאבד כדור? במקום שיהיה 19-18, אז עכשיו זה לצד השני. ואיליץ' עם מחטא, שאמרתי כבר קודם, קשה לו את הזריקות הקצרות, הוא הרבה יותר טוב מרחוק. קנקרש, שכחנו בכלל להגיד, גפר הרי מורחק באדום, קנקרש לא יוצא, הוא על המגרש היה רצוף עכשיו כל הדקות האלה, יצא עכשיו למנוחה כי הוא גמור. קנקרש שלא עושה חמישה שערים הערב, הוא מספק את המנה הכמעט קבועה שלו. וקלדרון עכשיו על הקו, כן? יש לך פיבוט לא טבעי ברגע שגפר גם מורחק, וקנקרש כמה דקות של אוויר. 10 דקות לסיום. משחק מספר 2, 19-18, למכבי ראשון לציון שמובילה בסדרה 1-0. כניסה פנימה של דור קלדרון. חייב להיות כדור ששוער, אם זה דריכה על הקו שוער חייב להוציא את הכדור, בגלל זה עצור כאן את צ'יינתן. איבן גררה. התקפה קריטית, קריטית של הפועל ראשון. קודם כל להבקיע, אבל אם לא מבקיעים, לא לקבל מתפרצת בצד השני, חייבים להשאיר את המשחק הזה צמוד. ביליץ' מטה, הולך אל הרחוק, כדור קל לניב וישלוביץ'. וישלוביץ'. כאילו זרק זריקה תשתית מהעשר. לא מהזריקות החדות שאנחנו מכירים. עוד 9 דקות בסוף. אנחנו רואים עוד התקפה בלי זריקה מהפינה. האמת שאני לא זוכר זריקה מהפינה במחצית הזאת. 21 דקות ואני לא יכול להגיד שאני זוכר זריקה מהפינה של הפועל ראשון. חממי לא נמצא במשחק להתקפה בכלל. לא, הוא עושה עבודה מצוינת בהגנה, רץ, דוחף, נלחם, אבל לא קיים. יומי סידי זרק פה כדור מתוחכם והוא מתעצבן עד שהוא מוציא כזה שנית לחיבור. עוצרים, אבל עצר כאן השופט כי סוקיץ' קיבל מכה לגרוגרת מקראצ'יץ', לא יכולנו לראות את זה כאן כי פיש בדיוק הסתיר, אבל זה בהחלט מכה כואבת. שאלה אם הוא צריך להיות עכשיו 3 התקפות בחוץ, אני רואה שלא, כי לא קיבל טיפול. הכי מבסוט מכל הסיטואציה זה תום שם טוב, שלא יצריך להוציא עוד כדור מהרשת, וניתנת לו עוד הזדמנות לשפר את האחוזים המעולים שלו גם ככה. איזה גול, איבן קראצ'יץ', איך הוא מייצר לעצמו את המצבים הללו. שוב שני שערי יתרון למכבי ראשון לציון. גררה. ופיש עכשיו משתלט, פיש עכשיו משתלט. אלה עצירות של מומנטום. מה שהפועל ראשון לציון לא ידע לעשות עם העצירות של תום שם טוב, עושה מכבי ראשון לציון עם העצירות של ניב פישלוביץ'. אנחנו בתום 8 הדקות האחרונות. לא קיבלנו את שון סלס בכלל היום, נראה שקצת חסר לנו בדקות האלו שבויסיץ' לא כל כך בעניינים התקפית. הפועל ראשון לא בעניינים התקפית. קלדרון ושוב מכבי ראשון לציון חוזרת ליתרון 3 שערים. זה היה במחצית הראשונה מתישהו? לא, פעם ראשונה. כן, היינו רק 2 בסיום המחצית הראשונה, וזהו. יתרון עשי.
רק עכשיו, 7 דקות לסוף, אילן עובר ל7 נגד 6, הייתי בטוח שיכול לעשות תוך 5 דקות. לצערי זה כנראה מאוחר מדי. ובוא נראה. יונתן, עושה את זה חכם ואלגנטי. שלושה שערים של שער נתן הערב. בשקט בשקט, עוד משחק סולידי וטוב שלו. היא דופה לך לעשות סדר בתוצאה. כן, ולא לוח התוצאה באולם מופיע 22-18, עכשיו מתקנים את זה, הכל בסדר, על המסך שלכם התוצאה הנכונה. כדור עכשיו לכאן קרש, אני בטוח שזה מה שהם רוצים לעשות. הם באים לפינה, שניידר! שוב אמיר שניידר, איזו מחצית שנייה גדולה שלו. 4 שערים לאמיר שניידר, 72 שערים עונתיים, היו לו 5 שערים. בביתה של הפועל ראשון לציון בניצחון 33-22 ביום שישי האחרון. 6 הדקות האחרונות, הפועל ראשון בפיגור. 3 שערים. עכשיו הוא מוסר לך, מאמי. חצית שלמה התעלם ממנו. אותו מיליץ' על מחצית שלמה מוסר לפינות שלו. מי לוקח זריקה בהפועל ראשון? בן דוד. עצירה שלי, יש עבירה. לא, זה פנדל. מיליץ' ייקח את הכדור הזה להפועל ראשון לציון. 5.5 דקות. פיש מתבאס, גם קיבל כדור לפנים וגם לא מקבל את העצירה. פסה. אדם שקלושי נכנס לשם. הוא סטפן איליץ' שכבש פעם אחת מהקו. סטפן איליץ' עם 6 שערים. מה? לקח! אלדר שקלושי. שקלושי. סדרות מר עושות לו טוב לאלדר. אלדר שקלושי גם קבע שער במשחק הקודם. ב-22-19 אנחנו נכנסים אל 5 הדקות האחרונות במשחק הזה. הפועל ראשון פספסה פה צ'אנס גדול לחזור. סידי מטעה שם את שם טוב, ויאנה סידי עם שער רביעי. 18-18, זאת הייתה ההזדמנות של הפועל ראשון. הגיעו מ-16-18, שבו ל-18-18, ואז העיבוד של גויסיץ' ומשם מכבי ראשון. שפו ענק למכבי ראשון בלי גפר, הגנה טובה. טיימאוט של עידן מימון. הפועל ראשון במינוס 4 שערים. ועוז חמאני שם מתחמם. ובדיוק אלדר בזמן. בא להרגיע. בא להרגיע. Shai was here. It was good. Why we change? Why we change? I don't want pass to the wing. I don't want nothing. Do it defense. And again in defense. In defense, it's so easy to get blocked. We stay 2 against 1. Nobody help. Nobody close. Alone. Everything is alone. And if you have a chance to run, run. But first of all, now 7 against 6. But do it fast. תתגורות המצטיין, הזדמנות שלכם לסתות לשובר מטה. מקסימום באימונים, מקסימום בתוצאות. חדש מגו, אבקות חלבון ווי למקסימום תוצאות. גו. מצטרפים למיידן, למסלול שבמבצע, ומקבלים כדי מים מינרלים לחודשיים מתנה. הטקטיקה המנצחת היא לעבור למיטב דאש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל. קטנוע חשמלי עם 5G מובנה. ניו, הכי חכם בעיר. אנחנו במאני טיים. יש פה כמה שחקנים במכבי ראשון שלקחו על עצמם קצת יותר היום.
בגלל החיסרון. קנקרה שהיה חייב לשחק יותר דקות כי גפר בחוץ באדום. קלדרון נותן משחק טוב מאוד, הרבה עצירות מומנטום בהגנה וגם כמה שערים חשובים. וקראצ'יץ' במשחק לא טוב התקפית, לא נותן לזה להשפיע על ההגנה שלו. ואנחנו 4 דקות 35 שניות לסיום המשחק הזה. מכבי ראשון מתקרבת ליתרון 2-0 בסדרה. אימיץ' לבן דוד. הנה בוישיץ, הם חייבים להשיג שער מהר. הם גם ביתרון מספרי, ולא נראה שהם מתכוונים לנצל את זה. הם דוחפים לאמצע במקום ללכת לפינות. איליץ' מכניס טוב, סוקיץ'. זה השער של הפועל ראשון. על השעון יש זמן, אבל הפועל ראשון חייבת עצירה של תום שם טוב. יופי של שער של סוקיץ'. הוא עושה את שלו המשחק הזה. עוד 4 דקות. עכשיו הפועל ראשון צריכה להמר, לתת לשחקן, אם אפשרי שזה יהיה שלם, כי הוא השחקן הכי קר נקרא לזה על המגרש, שהוא זה שיזרוק, ולא כאן קרה שויר, ולא כאן קרה שויר מי. ירמי, קראצ'יץ', ירמי בכל הכוח, עבירה עליו, הוא גם מרוויח זמן, השעון רץ. מכבי ראשון לציון רוצה לאכול שעון, זה לא פחות חשוב. יש להם עוד 3 מסירות לפסיבי. עצרו את השעון, ברנקו קנקרה שחדש משחק. עד מונפת לפסיבי, קנקרה. זהו, הם צריכים לזרוק עכשיו, אין עוד מסירות. מי יזרוק? קראצ'יץ'. לא, היה צריך להעביר כדור עכשיו. תום שם טוב עוצר. איזה צ'אנס מקבלת פה הפועל ראשון. הבעיה שהזמן לרעתה, הם חייבים שער מהיר. אם הם לא כובשים שער מהיר, אין להם סיכוי. ושוב, שוב, הכדור לא מגיע להרשקוביץ. הוא כאילו לא חלק מההתקפה. עזוב את זה, הם לא מגיעים למצבי זריקה והם לא מבינים שהזמן עובר. בן דוד, עכשיו סוקיץ', כדור נהדר וזאת עצירה פנטסטית של ניסטשלוביץ'. זה מבטיח את הניצחון למכבי ראשון לציון. 2.5 דקות, 3 שערים, בכדי שהפועל ראשון תשיג כאן אפילו תיקו. חייבת להיות פה סנסציה. איזו סדרה, איזו עונה יש לניק פישלוביץ' שזכה עם הפועל ראשון לציון באליפות. שוב, הפועל ראשון אחרי 27 דקות עדיין רק על 20 שערים. ההבדל הוא שהיום גם תום וגם ההגנה של הפועל ראשון נתנו פייט, אבל ניב והגנה של מכבי ראשון את שלהם עושים באופן עקבי. שמע, ושוב הפועל ראשון מתקשה לעבור את ה-20 שערים מול מכבי, וזה עם שחקן כמו איליץ', עם שחקן כמו איליץ', עם שחקן כמו בויסיץ', פשוט לא. 2 דקות, 2 שניות לפינאלה. דן ריימון מבין שהקצה של המשחק הזה לפניו, הוא אוטוטו מגיע. הגעה של מכבי ראשון לציון כבר מתחיל פה לחגוג. הם יוכלו לחגוג אליפות בשישי באולמה של הפועל ראשון לציון. ומחכים שיסיימו פה את ניגוב המשטף. אם דוקטור דרון פה הגיע לסייע, סימן שזו משימה. שתי דקות, שתי שניות לסיום משחק מספר 2 בסדרת הגמר. קנקרה, סידי, קלדרון. כמה עבודה עושה קנקרה, כמה עבודה. בראבו רז, שומר את הכדור במגרש. אמנם כנראה לא יספיק, אבל לפחות נותן לקבוצה שלו צ'אנס. בואי, שצפו הוא היה.
איפה הוא היה? חכה לדקות האחרונות בשביל להנחיח את עצמו כנראה, לא יודע. הבעיה שזה לא יספיק, גם היום הוא עם 5 שערים, כמו במשחק הראשון, הבעיה שהשעון לרעתה של הפועל ראשון לציון. טיים אאוט של ג'ו מטנקיה. סך כל התקפה אחת ארוכה וטובה, זה מה שהם צריכים. ארוכה וטובה, הרבה פאולים, עד פסיבי, למשוך עוד זמן ולהפועל לשם לא ישר מספיק זמן. Foul, okay? So the three long was good, but now we are making a solo. He's solo and then he's running to the foul. Don't pass with half foul. We make now three right pivot. Okay, go. You bring Branko, hear me, is coming. You are cutting. You are going until the foul, until the end. You don't pass to nobody, go to the foul, okay? And then, Ivan, right in there, you start, solo, pass, one against one. טוב, בוא נראה מה יש להפועל ראשון לציון לתת. בהגנה במהלך הבא. התכנון הוא לעשות שלוש, ששלוש זה אומר פיבוט עולה מרכז, הם עשו את זה כבר כמה פעמים. ואז הם רוצים שבניגוד למה שהם עושים בדרך כלל, במקום שהפיבוט יתמקם, שהוא יחתוך מתחת למספרי שלוש. ברנקו מאוד עייף, אז אני מקווה שהוא הבין ושהוא גם יבצע, אבל מה זה משנה? שינו עכשיו הכל הפועל ראשון, כי מציעים לאישית על כל המגרש. אז כל התרגיל הזה לא יצא לפועל. אני מקווה להפתיע את הפועל, את מכבי ראשון יפה, כי מכבי ראשון לא התכוננו לזה. וגם אתה רואה את השחקנים על המגרש, זה לא בהכרח השחקנים המהירים והזריזים, אבל מה זה משנה? תמיר מסידי, נו באמת. הוא סוגר עניין. תמיר מסידי כובש את השער הזה, החמישי שלו במספר היום. דקה לסיום, מכבי ראשון לציון עולה הערב ליתרון 2-0 בסדרת הגמר. הגנה טובה מאוד של מכבי ראשון כל המשחק, 21 שערים לקבל משחק אחרי משחק, זה מאוד לא מובן מאליו, זה לא רק שוער, מכבי ראשון מאוד ממושמעת, כמעט לא מורחקת. קארצ'יץ', שניות אחרונות. מצוין שניידר בהחלטה שלו לא לזרוק, לחכות, מושך את הזמן. ארבעה שערים, אחד הצעירים המבטיחים של מכבי ראשון לציון, אירמי סידי, נותן לשרון שלם. וזהו, משחק מספר 2 כאן בבית מכבי, מגיע לסיומו. 24-22 מנצחת מכבי ראשון את הפועל ראשון לציון, שהייתה הערב הרבה יותר טובה מהמשחק הראשון, אבל זה לא מספיק לה. מכבי ראשון לציון ביתרון 2-0, והיא תוכל לחגוג אליפות כבר ביום שישי הקרוב בביתה של הפועל ראשון לציון. לא חשבתי לפחות מבחינתי לא היה ספק שבמשחק הוקרה ליואב נאמן מכבי ראשון תצא לוחמת ונושכת, אבל גם הפועל ראשון באו לתת משחק היום, 24-22